שלום לכולם, שלום לכל האנשים שהגיעו מוקדם, אנחנו נחכה רק עוד שתי דקות ונתחיל, ברשותכם. אוקיי, אנחנו נתחיל בעקבות כל האנשים שהגיעו כבר מוקדם, אנחנו יודעים שיש, סליחה, עוד הרבה נרשמים, אבל אנחנו נתחיל לאט לאט. שלום לכולם, שמי חוליו בורמן, אני מנכ"ל עמותת חץ, ארגון ישראלי לבריאות הכבד, עמותה שקיימת משנה 2000 ומטפלת בחולי מחלת כבד. כל המחלקות, אני שומע קצת רעש, אז אנחנו עמותה שמטפלת בכל מחלות הכבד, ועוזרת לנשים במגוון רחב של פעולויות, שאחר כך סינדי ויין מעמותה שלנו תדבר על הנושא. אני רוצה להודות לבית חולים הדסה על הנכונות לקיים את המפגש הזה על מנת לתת לאנשים ולמשפחותיהם כל הידע שיעזור לנו להרגיש יותר טוב ולהיות בריאים כמה שאפשר עם המחלה של סרטן הכבד. אני רוצה להודות לפרופסור ספדי, לפרופסור בלום, לפרופסור אוברט, ולסינדי ויינבון, שמשקיעים מהזמן שלהם על מנת להביא לנו את הידע, ואתם יודעים שידע זה כוח, וזה מה שאנחנו רוצים לתת לכולכם, ידע וכוח על מנת, לשמור על הבריאות. אז אני רוצה להציג בפניכם קודם כל את פרופסור ספדי, מנהל היחידת כבד, במרכז הרפואי הדסה, שידבר איתנו על גורמי סיכון לסרטן הכבד, מניעה, בדיקות סקר מומלצות לאוכלוסייה בסיכון. פרופסור ספדי, בבקשה. חוליו, תודה רבה, תודה על היוזמה, באמת זה יוזמה מבורכת מה שנראה. כעיקרון, אנחנו פה מול מציאות שבה אנחנו עובדים עבודה שהיא רב תחומית, אנחנו עושים את זה במרכזנו הדסה, אנחנו רואים את הנוף היפה של עין כרם, ואני מברך על הכותרת הנכונה, סרטן כבד, גורמי סיכון, דרכי טיפול 2021, שבאמת יש לנו קדמה מאוד יפה ששווה להציג אותה, גם מסכים עם המשפט שלך, עם מיטב המומחים, יכול תחוליו לוותר על המשך המשפט.
אכן אנחנו מדברים על מחלה שהיא סרטן ראשוני של הכבד, היא נחשבת הסרטן הקטלני הרביעי, אבל בשכיחות היא הסרטן השישי. 80-90% מהסרטן הראשוני של הכבד, זה מה שאנחנו קוראים לו הפטוסלולר קרצינומה, HCC, שזה סרטן שבעצם צומח מתאי הכבד, ואנחנו מתרכזים בסוג הזה של הסרטן בכלל בססיה שלנו היום. מעל 80% מהמקרים לצערנו, הם נמצאים בארצות שהן בעצם מוגבלות מבחינת היכולות הסוציו-אקונומיות, כמו באסיה המזרחית, מזרח אסיה, או אפילו בסאב-סהרן אפריקה. לרוב, המחלה הזאת מופיעה בקרב אנשים שהם נשאי נגיפי הכבד, הפטייטיס B, הפטייטיס C ואפילו דלטה, אנשים שיש להם מחלת כבד כרונית, כמו אלכוהול, היום כבד שומני, ו-90% מסרטן הכבד הראשוני, בעצם יש להם רקע של שחמת הכבד, שזה הצלקת המתקדמת, הדרגה הרביעית של הצלקות בכבד כתוצאה מהמחלת כבד הכרונית. זאת המפה העולמית של הערות הפטוסלולר קרצינומה, סרטן הכבד, הכתום יותר זה הערות גבוהה יותר, ובעצם שוב, כפי שדיברנו, זה במזרח אסיה ובאפריקה. אפשר לראות שהתמותה גם כן בחלק התחתון של השיקופית עולה, כמעט באותם אזורים ואזורים, וזה הולך בוודאי ביחד. זה קרטון אמנם לרופאים, אבל אפשר להבדיל בין שני סוגים. איך צומח הגידול הזה? בחלק התחתון זה החלק הפחות שכיח, שיש אדינומה, גידול שפיר, שיכול לעבור לממאירות והסרטן הכבד. רוב המקרים שאנחנו דנים בהם, אלה המקרים של מחלת כבד כרונית, שחמת, וממנה יש כל מיני שינויים גנטיים שעשויים להתרחש ולגרום להחשת ההופעה של סרטן. ואז הסרטן הזה מופיע כתולדה של מספר גורמים, לא רק הגנטיקה, אלא גם כן מערכת החיסון שהופכת להיות עייפה, חלשה, לא מצליחה להתמודד כנגד גידול. וכאן אנחנו נביא לכם טיפולים שמעודדים אותם כנגד הגידול. בד בבד שינויים בכלי הדם, בד בבד שינויים באווירה של הרקמה, שזה השחמת, וכל זה בעצם מביא אותנו להבנה יותר נכונה של תהליך המחלה, ואפילו להנדס תרופות יותר יעילות. להיסטולוגיה יש צורות שונות לפי דרגת ההתמיינות, וזה כמובן גם כן מכתיב את המהלך של המחלה. גברים, יותר מאשר נשים, בכל הארצות יש בהם סכנת הופעה של סרטן הכבד. ואם נסתכל על הישרדות של החולים האלו בארצות שונות, אז אפשר לראות שההישרדות הכי טובה היא בטיוואן. והכי גרועה היא נצפתה באפריקה, במצרים, אנחנו פה, נורת אמריקה נקרא לעצמנו, ויפן נמצאים שם באמצע, ולמעשה למה יש הישרדות טובה יותר, טובה פחות, זה בגלל המשמעת. משמעת של בדיקות הסקר, שניתן לעשות אותם ולגלות במקודם, ואז להגדיל את ההישרדות. מה הם גורמי הסיכון? נגיפי הכבד, B, C, אבל גם דלטה, אלה נגיפים שעושים, יכולים לעשות דלקת כרונית בכבד, צלקת מצטברת עד שחמת, כנ"ל באלכוהול, המחלות המטבוליות, והיום מככב באדום מחלת הכבד שומני, וזה משני לאורח חיים לא בריא, שבו אנחנו מעלים במשקל, או בעודף הקלורי, גם לא שורפים, ואז מתפתחת מחלת כבד שומני, וממנה צומח גם כן סרטן הכבד. יש עוד גורמים שהם נוספים על המחלות הקיימות, שיכולות להכיש את התחלואה בסרטן הכבד. תסתכלו על האפלטוקסין, זה שהוא רעל מופרש על ידי פטריה, שהיא גדלה בכל מיני, נקרא לזה, דגנים ואחרים, כאן אנחנו עם תירס, הדבר הזה מפריש
חומר שהוא מעלה את הסכנה של הופעת סרטן הכבד למי שיש לו הפטייטיס בי. אז תארו לכם במזרח אסיה או במקומות שתיארנו אותם, שהם נשענים על ידי אחסון של הדברים האלו בתנאים לא טובים ויש להם הרבה הפטייטיס בי, למשל, ואז שילוב של שניהם די קטלני מבחינה זו. זאת בעצם מפת 2017, שבעצם נלמדה ב-2015 על ידי הארגון הבריאות העולמי, שמראה את התחלואה של נגפי הכבד. החלק העליון, הכיפה של כל עמודה, זה בעצם סרטן הכבד. זה בעצם המאות אלפי או מיליוני אנשים שמתים מדי שנה מסרטן הכבד בעולם. אז דיברנו על הפטייטיס בי כגורם גורף. הפטייטיס בי, יש לנו כבר חיסון משנת 1962, כל הילודים מחוסנים, ולכן ירידה בתחלואה. אבל השקופית הזאת היא מראה לכם שככל שיש לנו הרבה שנות מחלה, נשאות על פי ציר X, וככל שהריכוז של הנגיף עולה יותר, כך שהסיכון לסרטן הכבד עולה יותר. אז זמן וריכוז יותר גבוה, נגיף יותר פעיל, אלה גורמי סיכון יותר מעלים את סרטן הכבד. אבל גם כן הצלקת. ה-F1 זה פיברוזיס, זה צלקת דרגה 1, 2, 3 היא המתקדמת, 4 היא השחמת, אז ניתן לראות שעל פני אותם שנים, גם דרגת הצלקת מכתיבה את הסיכון. ככל שהדרגה גבוהה יותר, הסיכון גבוה יותר. אבל מה שמעניין בהפטייטיס B, שאפילו בדרגת צלקת נמוכה, עדיין יש עליית סיכון להופעת סרטן הכבד. תראו מה עשו החיסונים עוד לפני שנות ה-90. החיסונים הורידו לא רק את הנשאות של הפטייטיס B בשמאל, אלא גם כן באמצע אפשר לראות שיש ירידה בהיערות של הפטייטיס קרצינומה, סרטן הכבד, ויש ירידה בתמותה ממנו. לסיכום, יש לנו היום הרבה טיפולים להפטייטיס B, ויש לנו הרבה מחקרים, וזה הסיכום של אותם מחקרים, אשר מראה שלמעשה יש לנו יכולת גדולה של אותם תרופות, כדי להקטין את הסיכון של הופעת סרטן הכבד, על ידי ריסון נגיפי לכשעצמו. זהו חולה, הנה, אם תסתכלו פה על התאריך, התקבל לי בשבועות האחרונים, חולה נשא הפטייטיס B, צעיר יחסית, בן 51. אני מכיר אותו כבר משנת, נגיד, 2016. אז קיבל טיפול אנטיוויראלי, והעומס נגיפי ירד, קיבל המלצה לעשות בדיקת סקרינינג, בדיקת סיקור מוקדם, שזה אולטרסאונד כל חצי שנה. או, יחד עם זאת, אנחנו עושים בדיקת אלפא פטופרוטאין. לצערי, החולה הזה ברח מהמעקב, לא משנה מי האחראי, בסופו של דבר הוא מגיע כרגע לפני כמה שבועות, עם כאבי בטן ימנית עליונה, תראו את ההדמיה, זה CT רב שלבי, שמראה לנו את השינויי צבע של החומר ניגוד, ומזה אנחנו יכולים לעשות את ההבחנה, אז יש לו גידול ענק בכבד, שלא ניתן לכרות אותו. עם אלפא פטופרוטאין, שזה הסמן של הגידול, מעל 2,000, שזה מאוד גבוה. והחולה עם שחמת קלה, זה חולה באמת עצוב, אבל יכול להנות יפה מאוד מהטיפולים הקיימים היום. אבל הדגש, שזאת מחלה שאנחנו יודעים שהיא מעלה את הסיכון, אז חולה נשא הפטייטיס B, צריך לעבור את הבדיקת סיקור, כל חצי שנה עד שנה, לפי הגורמי סיכון שלו, שלפי הצלקת גבוהה או נמוכה, ואם היה עושה את זה, היינו מגלים את ההבחנה בצורה מוקדמת יותר. גם בהפטייטיס C, תראו, אנחנו היום עם הרבה חולים, עם טיפול יעיל, ומחפשים את החולים בנרות כדי להנגיש אותם לטיפול. כי אחרת, אם לא נטפל בהם, תהיה לנו התפרצות ב-2030 של שחמת לא מאוזנת, אבל גם של סרטן הכבד בצורה מאוד מאוד קשה. לכן מאוד חשוב שהחולים עם הפטייטיס C נעשה את ההבחנה ונביא אותם לטיפול, גם אם הם מטופלים ויש להם שחמת, גם אם הם לא מטופלים, למשל מסיבה כזו או אחרת, הם צריכים להיות בתוכנית של סיקור
חצי שנתי עד שנתי של בדיקת אולטרסאונד להבחנה מוקדמת של סרטן הכבד. היום אנחנו מסתכלים על העקומות האלו של החולים שמגיעים להשתלת כבד. אנחנו מסתכלים על חולים שמגיעים להשתלת כבד בגלל סרטן כבד ראשוני, שזה הטיפול, נקרא לזה קורטיבי, המברי, לחולים שאי אפשר לעשות להם כירורגיה כללית או קריטה רגילה. ניתן לראות גם בארצות הברית, אבל גם באירופה וכאן באנגליה, שהנאש, הכבד שומני, הופך להיות הסיבה המובילה לסרטן כבד מגיע להשתלה. הפטייטיס C יורד, הפטייטיס B יורד, אלכוהול עולה יורד, אבל כבד שומני ואלכוהול כנראה הם כרגע האתגר. זהו חולה למשל שקיבלנו אותו באוקטובר, בין 51, דיסלפידמיה, סוכרת, טיפה עלייה במשקל, כבד שומני, לא היה בשום מעקב, פתאום מגיע עם כאבי בטן ימנית עליונה, ירידת 13 קילוגרם במשקל, אלפא פטופרוטאין מעל 4, כמה אלפים יש פה? 422,300, והממצא הזה של גידול ענק בכבד, שזה גידול לא נתיח, זה גידול שבעצם הסיכויים לצאת ממנו הם לא כל כך טובים, אבל לשמחתנו בנוכחות הטיפולים שתשמעו עליהם, שהוא קיבל את המשלב תרופתי, כאן הוא קיבל 3 תרופות אימונותרפיות, בעצם האלפא פטו ירד לאחרונה לערך תקין 6, מ-422,000 ל-6, וגם כן ההדמיה הראתה שזה התייבש. אז איפה הוא היה, אם הוא היה עושה את הבדיקות התקופתיות ואת הסרוולנס, מה שנקרא סיקור, היה בעצם עוד פעם מתגלה בשלב מוקדם יותר ואולי נתיח. אז ראינו שני גברים, ואני שוב חוזר על העובדה, גברים יותר מאשר נשים סובלים ומפתחים את המחלה של סרטן הכבד. ולסיכום, בעצם אנחנו מדברים על סרטן כבד הרביעי בשכיחות, מבחינת התמותה סרטנית, השישי בשכיחות הכללית. אנחנו יודעים מה הם גורמי הסיכון, כמו נגיפי הכבד, אלכוהול, כבד שומני, חשיפה לטוקסינים, כפי שהראיתי לכם, אישון האמת היא גם הוא סיכון, גיל, ולכן שיש לנו את גורמי הסיכון, יש לנו את הסימון, צריכים לעשות את הבדיקות תקופתיות, מספיק אולטרסאונד, אפשר להוסיף בדיקת דם אלפא פטופרוטאין, חצי שנה לחולים שהם עם סיכון גבוה, שחמת, גיל, סיפור משפחתי של סרטן כבד, שנה לאלה שיש להם מחלה לא פעילה וקלה. כך שהבדיקות סיקור יכולות לעזור יפה מאוד באבחון מוקדם והענקת טיפולים שהם טיפולים מרפאים. אז תודה רבה להקשבה, תודה חוליו, תודה סינדי, ונעביר את השרביט לשאר המדברים. תודה פרופסור סופדי. אנחנו רואים כמה גילוי מוקדם יכול להציל חיים אפילו בכל השלבים. אני רוצה, יש לנו שאלות בצ'אט. יש לי אקו. יש לנו שאלות בצ'אט, והשאלות יענו, בצ'אט המפגש, לכן אני מציע לאנשים לשאול בצ'אט, ואני רוצה להכיר את המרצה הבא, פרופסור בלום, שמנהל יחידת אנגיוגרפיה, מרכז הרפואי הדסה. פרופסור בלום, בבקשה. שלום חוליו, שומעים אותי טוב? לא, יותר גבוה. שיקופית יפה, אני רוצה אותה, אלן. אחר כך. שומעים אותי טוב עכשיו? גם כן לא. תשתמש באוזניות אולי? שומעים עכשיו? שומעים?
פחות טוב, אלן, אולי להתקרב למיקרופון, זה עדיין. עכשיו שומעים. אותו דבר. רוני, את שומעת? את יכולה לענות? לא, אני לא שומעים טוב. אתם רוצים, אני מציעה שאולי נמשיך ואני אנסה לסדר את זה. אוקיי. אוקיי, אז ערב טוב לכולם. אני שומע... אולי נעבור למרצה הבא, כי באמת לא שומעים כלום. אז נעשה החלפה של המרצים ברגע זה. אז אני מציג את פרופסור איילה הוברט, שתדבר איתנו על טיפול סיסטמי בסרטן הכבד. פרופסור הוברט, בבקשה. שלום, תודה על ההזדמנות להרצות כאן היום. אז אני קצת אקדים את המאוחר, ואדבר על הטיפול הכוללני בסרטן הכבד, ופרופסור בלום אחר כך ידבר על הטיפול הממוקד בסרטן הכבד. רוני, המקשים לא עובדים. טוב, נעביר פה. אוקיי, עכשיו. עובד. רוני, זה לא מגיב ל... או, הנה. אוקיי. אז אני חושבת שאת השיקופית הזו כבר פרופסור ספדי הראה בצורה מסוימת, וזה שיש קשר הדוק בין האזור הגיאוגרפי בו אנחנו גרים, והסיכון לפתח את סרטן הכבד, כשהוא דיבר על אזורים שממש ממש יש שם מגפה, אנחנו לשמחתנו לא כלולים באזור הזה, וחשוב לראות שגם הגורם לסרטן הכבד משתנה לפי האזור הגיאוגרפי, כשיש אזורים שבהם אפשר לראות ש-HCV כמו יפן עדיין מאוד מאוד משמעותי, וישנם אזורים שבהם ה-HBV יותר משמעותי כמו באפריקה, ואני חושבת שפרופסור ספדי למעשה הסב את תשומת הלב לעובדה שהסימון הצהוב כגורם לתחלואה הולך ועולה, כשהמרכיב העיקרי בו הוא הכבד השומני, וזה דבר שאנחנו יכולים לתת עליו את הדעת, להשתדל למנוע אותו עם אורח חיים בריא, לזהות אוכלוסייה בסיכון ולהכניס עם כבד שומני מאוד ולהכניס אותם למערך של מעקבים. זו שיקופית שמראה את השכיחות של הסרטנים בעולם באופן כללי, כן, מהנמוך לגבוה, ואת הסיכון למות מאותו סרטן עד כמה הוא קטלני, מהנמוך לגבוה, ואפשר לראות שמככב פה סרטן הריאה הוא גם מאוד שכיח עולמית, וגם מאוד קטלני עולמית, אפשר לראות לפי גודל העיגול, וחשוב להסב את תשומת הלב לעיגול הירוק הזה כאן של סרטן הכבד, שמבחינת שכיחות עולמית כמובן שאי אפשר להתייחס עליו כגידול שלא שכיח, אבל אפשר לראות שמדובר בגידול עם פוטנציאל אלים מאוד אם נותנים לו, ולכן שוב מפנה תשומת לב לאוכלוסיות בסיכון, להיות במעקב, לגלות אבחון מוקדם, הטיפולים אז יותר יעילים, ואני מקווה שגם התמותה ממנו תשתפר עם הכניסה של הטיפולים המאוד יעילים שאני אדבר עליהם היום. אפשר לראות שמבחינתנו, זה נלקח ממשרד הבריאות, ישראל כאן באדום, מבחינת שכיחות סרטנים, יש איזה, עלולים לחשוב שאנחנו כאן טובעים בסרטנים בישראל, אפשר לראות שמבחינה עולמית אנחנו נמצאים במקום טוב ביחס להתפתחות של סרטן בישראל. ואת השיקופית הזאת הבאתי כדי להראות שסרטן כבד בגברים הוא הסרטן ה-16 בשכיחותו, השכיחים ביותר זה ההרמונית, המעי הגס והריאה בגברים ישראלים. לעומת זאת בקרב נשים ישראליות הוא לא נמצא ב-20 הסרטנים הכי שכיחים, ופרופסור ספדי כבר אמר שזה שכיח יותר בגברים מאשר בנשים. ומה קורה מבחינת השכיחות של המחלה במשך השנים, או ההישרדות יותר נכון, אז אפשר לראות יפה מאוד שאנחנו מטפלים, מזהים מטופלים, ומטפלים בהם באופן משמעותי יותר טוב, כי אפשר לראות ש... יש מגמה של ירידה מסוימת בסיכון למות במחלה, זאת אומרת ההישרדות משתפרת בקו הירוק בהשוואה
שנים קודמות בקבקוב האדום והכחול. כאן אפשר לראות שבשונה מחלק מהסרטנים, שיום אחד אנחנו בריאים ולמחרת אנחנו מפתחים סרטן, ולכן אנחנו לא ממליצים על בדיקות סקר, ואולי קצת בדומה נניח לסרטן מעי גס, שבו יש שלב טרום סרטני שאנחנו יכולים לזהות אותו, ואפילו לכרות ולטפל, בקטע הזה זה פחות דומה לסרטן הכבד, אבל אפשר לראות שבסך הכל אם אנחנו לוקחים כבד שחנתי עם צירוזיס, יש לו שלב של התפתחות נודולה שיש בה שינויים טרום אמירים, עד התפתחות של סרטן הכבד בשלב ראשוני, ממוקד, ועד להתפתחות של קרצינומה חודרנית, היא פוטנציאל לשליחת גרורות, וזה בכל זאת לוקח זמן, לא שנים, אבל לוקח זמן, והיינו רוצים להבחן את המחלה בשלבים האלה. לאיזה שלב רלוונטי המשך ההרצאה שלי, הטיפול הסיסטמי, הטיפול הכוללני לכל הגוף? כרגע הוא רלוונטי לשלב שבו המחלה נמצאת אולי בכבד, אבל בהחלט נמצאת גם מחוץ לכבד, בבלוטות לימפה, בחלל הבטן, בריאות או בעצמות. למטופלים עם תפקוד כבדי שמור, אנחנו צריכים לזכור שמדובר בשתי מחלות באותו איבר בו זמנית, הן הגידול בכבד והרבה פעמים השחמת שמלווה אותו. אולי זה המקום להגיד, לא הכרח שתהיה שחמת. יש מטופלים שאין להם שחמת כבד ויש להם סרטן כבד, אבל בדרך כלל זה בא בקשר עם שחמת הכבד. ויכול להתאים גם למטופלים עם מחלה ממוקמת לכבד, תפקוד כבדי שמור, שכבר מיצו את אותם טיפולים מקומיים שפרופסור בלום עתיד לטפל, לדבר איתכם עליהם, הטייס והרדיו-אמבוליזציה, או למטופלים שמסיבות אלו ואחרות לא מתאימים ברמה הטכנית לטיפולים המקומיים, אלו יכולים לקבל טיפול סיסטמי, טיפול כוללני לכל הגוף. כאן אנחנו רואים את אמצעי הדמיה שאנחנו מזהים את הגרורות, במקרה הזה מדובר בפט, אנחנו רואים בשחור פה את הריאות ואת חלל הבטן, אבל מה שמושך את תשומת הלב זה אותו גוש שנמצא בתוך הריאה וזו גרורה, מחלה הפתומה ששלחה גרורה. אנחנו רואים גם הדמיה, במקרה הזה בחרתי בסיטי, אפשר לראות שוב את הריאות כאן בשחור, באמצע את הלב, אנחנו רואים את כלי הדם שמספקים דם לריאות, אבל אנחנו רואים את הכתמים הלבנים האלה, בשתי הצדדים של הריאות, כאן חתך לאורך של הגוף, ואלו הן גרורות. במקרה הזה זה אותו מטופל עם חתך לרוחב, שוב, הלב במרכז, הריאות בשחור משתי הצדדים, והממצאים הלבנים האלה הן גרורות. אפשר לראות כאן מטופל עם מחלה מקומית, במקרה הזה שוב, הדמיה אחרת, MRI, חלל חתך לרוחב של הגוף, אנחנו רואים כאן את הלבלב, זה הכבד, ובתוך הכבד אפשר לראות את הגוש הזה, כפי שהראה פרופסור ספדי קודם, גוש עם אספקת דם גדולה, גוש ממאיר, ובפת הגוש הזה קולט סוכר ביתר, בעיקר בשוליים שלו, המרכז עבר נמק, אפשר לראות את הפיזור של המחלה בתוך הכבד, ואם המטופל הזה לא מתאים לטיפול מקומי, הוא למעשה יתאים לטיפול סיסטמי כוללני. שוב, גוש מאוד מאוד גדול בכבד, בתוך כבד מוגדל, גוש מאוד גדול בתוך כבד מוגדל, ויכול להתאים לטיפול סיסטמי. המחקר הראשון שלמעשה טיפול סיסטמי, זה טיפול שאנחנו לוקחים דרך הווריד או בכדורים, והוא למעשה משפיע סימולטנית על כל הגוף. אם הוא יעיל, הוא ישפיע על הכבד, הוא ישפיע על הגרורות בריאות, הוא ישפיע על הגרורות בבלוטות הלימפה. הרבה שנים לא היה לנו טיפול טוב ויעיל להציע למטופלים, עד המחקר הזה בשנת 2008, שלמעשה השווה לראשונה את הכדורים של הסורפני בנקסבר, מול טיפול תומך בלבד, מול פלצבו, והראה שיפור בהישרדות, ולמעשה מאותו רגע נולד הסטנדרט של הסורפנים. לא מעט שנים אחרי זה, ב-2018, נמצאה תרופה שנייה יעילה, היא הלנבימה או הלנבטיניב, שוב טיפול שלוקחים בכדורים, הוא חודר לתוך התא הממאיר, ומשפיע בתוך התא, והלנבטיניב בסך הכל נמצאה שוות יעילות, אתם רואים? שוות יעילות לנקסבר היא לא יותר יעילה, היא לא פחות יעילה, ולכן נכנסה לסל כאופציה, האונקולוג בוחר אם הוא נותן למטופל את הנקסבר או על האנבימה, שתי התרופות יש להם פרופיל רעילות לא מבוטל, למרות שזה כדורים, למרות שזה ביולוגי, וזה בבית ולא צריך להגיע למכון לקבל את הטיפול דרך הווריד, התרופות האלה לא קלות, ותופעות הלוואי כוללות שלשול, עלייה בלחץ דם, ירידה בתיאבון, ירידה במשקל, ואודם ורגישות בכפות ידיים ורגליים, עם הורדות מינון מאוד תחופות,
זה החיסרון העיקרי של התרופות האלה. אנחנו רואים כאן את סיכום המחקרים עד לאחרונה שנעשו בגידול הזה, ואפשר לראות טוב באדום את כל המחקרים השליליים, זה גידול עקשן, גידול שקשה להוכיח בו שיפור, ותכף תבינו למה אנחנו עוד מתרגשים מהחדשות, אבל עקרונית כל הכתמים האדומים זה מחקרים שליליים, בכחול החיוביים, ואני רק אגיד בקיצור, שאחרי שהסורפניב או הלנבטיניב ניצו את עצמם, והגידול מפתח עמידות, אנחנו עוברים לקו טיפול שני בכדורים ביולוגיים, בתרופות שמאוד דומות לסורפניב וללנבטיניב, שנקראות קבוזנטיניב או רגורפיניב, שזו הספיוורגה. כך שנשארנו בסך הכל עם שני קווי טיפול, כשהקו השני אינו בסל כיום, רק הקו הראשון, אבל הן חולקות תופעות לוואי, כך שמטופל שמאוד קשה לו עם הסורפניב, עם הנקסבר, לא, בדרך כלל גם לא סובל את הרגורפניב, וקשה לו גם עם הקבוזנטיניב. זה המצב שבו אנחנו היום, למעשה שני קווי טיפול, אחד בסל, השני לא, אבל הקו הראשון כולל רק תרופה אחת, ואני כאונקולוגית צריכה לבחור עבור המטופל איזה תרופה לתת לו. ואני רוצה לעבור לחידוש, לסיבה שאני מדברת פה היום, וזה הרציונל שנולד במעבדה בשלב ראשון, איך לשכנע גידולים שלא מגיבים לאימונותרפיה, כשנתנו תרופות כדוגמת הקיטרודה והאופדיבו למטופלים, כי התרופות האלה כבר נמצאות בשימוש לא מעט שנים בלא מעט גידולים, לצערנו בסרטן כבד ראינו סיגנל של יעילות, אבל זה לא הפך להיות משהו משמעותי. וחשבנו שאולי המשמעותיות תבוא משילוב של שתי תרופות, תרופה אימונותרפית שמשפעלת, שמפעילה את המערכת החיסונית, ותרופה שמעכבת את צמיחת כלי הדם בגידול, יש לנו תרופות כאלה, היום אני אדבר על האבסטין, והסתבר, והמחשבה במעבדה הייתה, שכשמעכבים את צמיחת כלי הדם בגידול ובסביבתו, משרים סביבה יותר נוחה לתרופות האימונותרפיות לעבוד. זאת הייתה השערת המחקר. אנחנו רואים פה את המסלולים של כל התרופות שהזכרתי. קודם כל, אני רוצה להראות את התרופות שניתנות בכדורים, הסורפניב, הלנבטיניב, הרגורפניב והקבוזנטיניב, הן נכנסות לתוך התא הממאיר, וחוסמות מסלולים פנימיים בתוך התא הממאיר. אני רוצה להראות פה את התרופות האימונותרפיות, והיום אני אדבר על האטזוליזומב, היא האימונותרפיה שהוכחה כיעילה. אלו עוזרות למערכת החיסונית להשתחרר מדיכוי שמשרה עליהם הגידול. והבבסיזומב, האבסטין, שעובדת שוב מחוץ לתא הממאיר בסביבת התא, ומפריעה לצמיחה של כלי דם לא תקינים בסביבת התא הגידולי ובסביבת הגוש הגידולי. כך שזה המחקר שהוא למעשה עשה דרמה בתחום האונקולוגיה וסרטן הכבד, ומשלב את התרופה האימונותרפית, האטזוליזומה בטסנטריק, יחד עם הבבסיזומה באבסטין. אני כאן מראה את מנגנון הפעולה של הטסנטריק, של התרופה האימונותרפית, הגידול שהוא מאוד חכם, משרה דיכוי, על המערכת החיסונית, על התא החיסוני, ולא מאפשר לו לעבוד. התרופה, הטזוליזומב, למעשה מפריעה לדיכוי הזה, ומשחררת את המערכת החיסונית לנסות ולעבוד נגד הגידול. יחד עם זאת, ניתן האבסטין, וזה מפריע לצמיחה של כלי דם פתולוגיים בתוך הגוש הגידולי. הגוש הזה לא יכול לגדול בלי כלי דם, גם הוא צריך חמצן, גם הוא צריך מזון. השילוב של שתיהם אמור היה לעבוד בסרטן הכבד. אנחנו יכולים לראות פה את המחקר, המחקר לקח 500 חולים בכל העולם, והגריל אותם לטיפול החדשני, השילוב של שתי התרופות, מול התרופה שהייתה נהוגה עד כה הסורפני בנקסבר. ואפשר לראות מאוד יפה, שאם עוקבים אחרי הקו הכחול, שהוא השילוב של שתי התרופות, זו קבוצת המטופלים שהגרילה את שתי התרופות החדשניות, אפשר לראות שלאורך הזמן, המטופלים שמקבלים את השילוב הזה, שורדים באופן משמעותי יותר טוב. ואני אגיד ואומר שמניסיוננו בטיפולים אימונותרפיים נוצר זנב שנמשך לאורך שנים ואולי אפילו הופך להיות ריפוי, ולי באופן אישי יש שני מטופלים, במקרה אחד זה בחור שהתחיל בטיפול בגיל 20, ועוד מטופל מבוגר, שניהם קיבלו אימונותרפיות למשך כמה שנים, הגידול נעלם ושניהם במעקבים ללא טיפול, בלי עדות למחלה פעילה. אז אני אומרת, להגיע להבדל של 6 חודשים בהישרדות, בין הטיפול שנחשב היעיל ביותר עד היום, הם לא קיבלו פלצבו, הם קיבלו טיפול, לעומת זוג התרופות הזה, עבורנו יצר דרמה משמעותית, וגם עבור סל התרופות, כי התרופה נכנסה מהר מאוד שתי התרופות האלה לסל,
והן למעשה ניתנות לשימוש החל משנת 2021 במסגרת הסל. אנחנו רואים שבטיפול הזה יש חולים שהמחלה שלהם מצטמקת באופן משמעותי, יש חולים שהמחלה מתייצבת, ויש אפילו חולים שהמחלה שלהם נעלמת לגמרי בהדמיה, 12%. מה מבחינת תופעות לוואי? אפשר להגיד, בסדר, נתת שתי תרופות, מן הסתם, הכפלת את תופעות הלוואי, כי דיברנו שהטיפול הקודם הוא טיפול קשה למטופלים שלנו. אפשר לראות כאן בכתום את תופעות הלוואי המאוד משמעותיות והשכיחות תחת הטיפול בסורפניב, שהזכרתי אותן כבר, ואפשר לראות פה את תופעות הלוואי בשילוב החדש של האטזוליזומב והבבסיזומב, ואפשר לראות שהן פחות משמעותיות באחוזים, ואם מסתכלים מה הן, אפשר לראות שבסך הכל מדובר בהופעה של חלבון בשתן, זה לא מפריע למטופל, עלייה בלחץ דם, תרופות שלמעשה מדובר בשילוב שנסבל יפה מאוד. אנחנו יכולים לראות שאיכות החיים, המטופלים נלאו שאלונים של איכות החיים, ואפשר לראות, או משך הזמן עד שאיכות החיים ירדה והידרדרה, ואפשר לראות שבהשוואה לכל מיני מחקרים שנעשו בעבר, למעשה השילוב של שתי התרופות הללו הוביל להערכה משמעותית ולשיפור באיכות החיים של המטופלים לפרק זמן מאוד ארוך. אני רוצה רק לקראת סיום להגיד שהשילוב הזה, האימונותרפיה, יחד עם טיפולים שמעכבים את צמיחה של כלי הדם, למעשה עובר עכשיו הטמעה בשלבים יותר מוקדמים. יש לנו בהדס המחקר שבודק את הטיפול האימונותרפי אחרי קריטה של גרורות או אחרי אבלציה, או אבלציה של הגידול המקורי. יש לנו מחקר בהדסה שלמעשה בודק שילוב של אימונותרפיה יחד עם הטייס שהולך לדבר על זה פרופסור בלום, וכמובן עוד לא מעט מחקרים שרוצים לשפר עוד את התוצאות שהשגנו בהן, שהשגנו אותן עד כה. אני רוצה להודות לכם על ההקשבה. תודה. תודה פרופסור רובר. אנחנו באמת זה מדהים ההתקדמות של המדע, ובאמת משנה הזאת את התקווה הגדולה שיש עבור החולים. אני מזכיר לכולם ששאלות, אנא תשאלו בצ'אט, המומחים יענו לנו בסוף הערב. עכשיו כן, פרופסור בלום, מנהל יחידת אנגיוגרפיה של מרכז הרפואי הדסה, ידבר איתנו על אפשרויות טיפול מקומיות לסרטן הכבד, על טייס וסיד. פרופסור בלום, תודה רבה, בבקשה. אוליו, תודה רבה, תודה לכולם, ערב טוב. אני מקווה עכשיו ששומעים אותי. אוקיי, יופי. אז כן, אנחנו שמענו קצת על כלי דם קטנים, השפעה של תרופות, על התפתחות של כלי דם קטנים, עכשיו אני הולך לדבר על כלי דם קצת יותר גדולים, שמזינים את הגידולים שדיברנו עליהם קודם. אבל צריך לזכור שיש לנו כל הזמן המצב של מצב המוזניים, הדינמיקה שקיימת בין שחמת של הכבד שקיימת אצל מרבית המטופלים, לעומת התפתחות של סרטן כבד ראשוני, ולכן כל טיפול שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לזכור שלמטופל יש רזרבה כבדית מסוימת, והטיפול שאנחנו יכולים לתת שהוא מונחה גידול, לפעמים משפיע לרע על המצב של השחמת, יכול לדרדר את המטופל לאי-ספיקה כבדית, ובסופו של דבר, אנחנו זוכרים שמרבית המטופלים שלנו שהם מתאימים לכך, צריכים לעבור השתלת כבד בגלל השחמת והשילוב עם הגידול. עכשיו, מבחינת טיפולים שהם פולשניים, אני מוציא מהמשוואה כרגע כירורגיה, כי לצערי הרב מרבית המטופלים שלנו אינם מתאימים לכירורגיה בזמן האבחון, אבל כירורגיה נחשבת הטיפול הקורטיבית, וכל דבר אחר הוא בעצם המתחרה שהוא משיג שליטה בגידול, הלא בהכרח גורם לריפוי, ועם זה אני רוצה טיפה לערר בהמשך ההרצאה, אבל השיטה הראשונית שאני לא אדבר עליה כרגע, זה אבלציה של גידולים, זה מיועד בעיקר לגידולים שהם קטנים יחסית, נגישים יחסית ובודדים. קרינה חוץ גופית כמובן זה לא בדיוק פולשני, אבל זה נכנס יותר ויותר לארמומנטריום שלנו ככלי טיפולי. מה שכן נדבר כרגע זה טיפולים שהם מונחי צנתר. אפשר למעשה לדבר על שני סוגים של טיפול היום, אחד זה כימואמבוליזציה, שמדובר בצנתור שמטרתו זה להוביל
לגידול, שילוב של חומר טיפולי שהוא כימותרפי, וגם משהו שפוגע בהספקת דם של הגידול. ראשי תיבות באנגלית זה TACE, T-A-C-E. הסוג השני זה רדיו-אמבוליזציה, שזה נשמע מאוד דומה, אבל למעשה פה אנחנו מטפלים על ידי קרינה תוך כבדית. שני הטיפולים מבוצעים בהשפעה של הרדמה מקומית וקצת טשטוש דרך עברית, לא צריך הרדמה כללית, מבוצעים, כמו שאתם רואים פה בציור, בחדר צינטורים, המטופל ער ומתקשר במהלך הפרוצדורה, כך נראה חדר צינטורים מודרני, זה די דומה לחדר ניתוח, אבל כמו שאמרתי קודם, אנחנו לא בעצם מנתחים פה, אנחנו מצנתרים. הטיפולים האלה מבוססים על העיקרון של גידולים בכבד, יש אספקה אורכית בעיקר, כאשר לכבד עצמו יש אספקה דם שהיא מתחלקת בין אורכית לוורידית. הווריד הפורטלי מוביל כ-70% מהדם לכבד. אנחנו מנצלים את העובדה של העורק, יש גישה קלה יחסית, או דרך המפסעה, או דרך היד של המטופל, אפשר להוביל לשם צנתר ולטפל נקודתית בגידול. כך אנחנו רואים פה בדוגמה, יש לנו פה בצד שמאל של המסך גידול שהוא ריבוי בכלי הדם, עובר מה שנקרא ההדרה מעודפת בהזרקה של חומר ניגוד ב-CT, רואים שזה גידול יחסית גדול, ובצילום בצד ימין בזמן הצנתור אנחנו יכולים לזהות את הכלי הספציפי שמזין את הגידול, ואנחנו יכולים למקד את הטיפול בעיקר בגידול עצמו. למטה תמונה שמראה לנו טכנולוגיות חדשות ביכולת זיהוי וניווט שלנו במהלך הצינטורים, שמקצר את ההליך הצינטורי וגם מאפשר לנו דיוק יותר גדול, וכנראה גם כן יעילות יותר טובה מסוג טיפול כזה. כשמדובר בכימואמבוליזציה, למעשה אנחנו יכולים לחלק את זה לשלושה סוגים. אני בעיקר מתייחס למה שנקרא C-TACE, הטייס הקונבנציונלי, שמשלב חומר כימותרפי שנקרא דוקסירובצין או אדרימצין, יחד עם חומר שומני טבעי שנקרא ליפיודול, וחומר שמעשה סוגר את הספקת דם לאותו גידול, שאנחנו מזריקים אותו בסיום של התהליך. הסוג השני של הטייס שאנחנו פחות משתמשים, אולי מסיבות ש... ולא הוכח כיעיל מאוד בהשוואה לטייס רגיל, זה תרופות, סליחה, חלקיקים שמסיעים את התרופה לגידול ומשחררים את זה יותר לאט, יחד עם ההשפעה של סגירת הספקת דם, מה שנקרא איסכמיה של הגידול. הסוג השלישי שאנחנו פחות מתלהבים ממנו, זה מה שנקרא אמבוליזציה בלבד, זאת אומרת בלי כימותרפיה ובלי שומן, וזה פופולרי במרכזים בודדים בעולם, בדרך כלל משתמשים ב... שילוב של כימותרפיה וחומר אמבולי. עכשיו זו דוגמה של מטופל שטיפלנו ב-2016, גם כן תמונה של CT עם גוש שהוא מאוד וסקולרי, רואים אותו כנקודה לבנה פה בעונה ימנית של הכבד, בצנתור רואים אותו פה כמו כדור שחור, גם כן בעונה ימנית כמובן, וזה אחרי ההזרקה של הליפיודול, השומן הזה שנקלט באופן נבחר על ידי הגידול, וגם מסמן פרוגנוסטי, כתגובה טובה לטיפול. כעבור שנה אנחנו רואים שלמעשה יש פה קליטה טובה מאוד עדיין של ליפיודול, מה שבעצם מעיד על גוש שהוא מת, וב-2019 הבן אדם MRI הפעם רואים את החור השחור, זה מעיד על מצב שהגידול למעשה נשאר כמו קודם מת ולא התפתחו בינתיים גידולים חדשים. אז זה מה שנקרא שליטה מלאה של מחלה גידולית, שווה ערך לכירורגיה למעשה, כמובן בלי ההתערבות המסיבית של כירורגית. המגבלות של טייס הן לא מעטות, וצריך לקחת בהשפון, כמו שאמרתי קודם, את התפקוד הגלובלי של הכבד, ולזכור שאנחנו לא רוצים להשפיע באופן שלילי על התפקוד הכבדי, ולא לגרום למטופל מצב של דקומפנסציה או הידרדרות כללית. לכן גם התפקוד הכבד חשוב וגם התפקוד של המטופל, אנחנו נזהרים קצת ממטופלים שהסטטוס התפקודי שלהם מאוד ירוד ולא רוצים שוב פעם להכביד עליהם בצורה שמסכנת אותם. פקקת של וריד השער, אותו וריד שמזין כ-70% מהכבד, אם הווריד הזה סגור מסיבה כזו או אחרת, אז טייס הוא לא כל כך מתאים,
אם יש נפח גידול מאוד גדול או פיזור מאוד רחב בכבד, אז או שזה לא מתאים או שצריך לעשות הרבה מאוד טיפולים על מנת להשיג אפקט שהוא רצוי. ולמעשה אנחנו לא יכולים בשיטה הזאת לטפל בכל הכבד בטיפול אחד, ולכן אנחנו לפעמים צריכים לחלק את זה לשניים או שלושה טיפולים עד שאנחנו משיגים שליטה במצב הגידולי של המטופל. אנחנו רואים תופעות לוואי די עקביות אחרי הפרוצדורה, מה שנקרא תסמונת לאחר אמבוליזציה נפוצה, היא בעיקר מתבטאת באינוחות, בחום, בבחילה של מספר ימים, הפרעה בתפקודי כבד, ובדרך כלל הטיפול הוא לא בבית חולים, זה טיפול תרופתי והשכחה. יש טיפול, תופעות לוואי שהן יחסית משמעותיות, אבל נדירות, רואים אותן לפעמים, ולכן הבחירה הנכונה של המטופל מאוד קריטי בביצוע של הפרוצדורה. ברישום שלנו במהלך 20 פלוס שנים האחרונות, אנחנו רואים שבכלל המטופלים שמגיעים לטיפול הזה, אנחנו משיגים שליטה מלאה ב-35%, ושליטה חלקית ב-60%, מה שמאפשר לנו גם כן אפשרות של טיפולים חוזרים או טיפולים משולבים שמשפרים את התוצאות. אנחנו היום רואים את השיטה הזאת כאופציה להקטנת גידול קיים על מנת לאפשר ניתוח שלא היה אפשרי לפני הטיפול. אנחנו משתדלים לפעמים לעשות מה שנקרא דאונסטייג'ינג, להביא מועמד, מישהו שלא היה מועמד להשתלה, למצב שהוא אכן מועמד להשתלה על ידי תגובה לטיפול, ויש מחקרים שמראים שבשילוב עם תרופות מסוימות, השיפור בסך הכל הוא טוב יותר. אני עובר עכשיו לשיטה שנייה, זה רדיו אמבוליזציה, זה יחסית חדש, אנחנו בהדסה משתמשים בזה מ-2013 בערך, בשונה מהכימו אמבוליזציה פה, האפקט העיקרי זה על ידי קרינה, אמנם יש איזושהי אמבוליזציה, זאת אומרת, ירידה בהספקתם לגידול, אנחנו לא מתבססים על זה, יותר על האפקט של קרינה, שמגיע דרך חלקיקים רבים שמוזרקים לתוך ההספקה האורכית של הגידול, היא רלוונטית לא רק ל-HCC, גם לגידולים האחרים בכבד. כך אנחנו רואים פה בשיקופית, בצד שמאל, קופסה עם החומר הפעיל בתוכו, שזה, במקרה הזה זה נקרא איטריום 90, הוא פולט בעיקר כקרני בטא, ובתמונה בהיסטולוגית למטה, אנחנו רואים את החלקיקים בתוך חלק של גידול שבוצע בניתוח לאחר מכן. יש היום בישראל שני חברות שמוכרות חלקיקים שפולטים איטריום, יש הבדלים מסוימים בין סוג לסוג, אבל בסך הכל מדובר במיליוני חלקיקים זהירים שמגיעים לתוך ההספקת דם הקטנה של הגידולים וגורמים להשמדת תאים אמירים. ההשפעה המקומית של כל חלקיק זה סדר גודל של סנטימטר. החיסרון המסוים של הטיפול הזה שמחייב שני צנתורים. הצנתור הראשון זה סוג של סימולציה, לוודא שהחולה אכן יכול לעבור בהצלחה ולא בסיכון גבוה את הטיפול השני, שזה מתקיים כשבוע לאחר הצנתור הראשון. לדוגמה של מטופל מבוגר בן 82, שהובחן ב-2012 וטופל ב-2013, עם גידול בסדר גודל של 8 סנטימטר בעונה ימנית של הכבד, גם בגלל הגיל שלו וגם בגלל ההיקף של הגידול שפלש לתוך הווריד הפורטלי, הוא לא היה מועמד לניתוח, לא לאבלציה ולא לטייס, וכמו ששמענו קודם, הם חלבון עוברי מאוד גבוה. פה אנחנו רואים בתמונה הימנית למטה את הממצא בתוך הווריד של הפורטלית. אחרי 18 חודשים ואחר הטיפול ברדיו אמבוליזציה, הגוש הצטמק לחלוטין, העונה הימנית הצטמקה, שזו תופעה מעניינת שאנחנו רואים, יחד עם זה הגדלה של עונה השמאלית של הכבד, מה שאפשר לבן אדם הזה להיות נתיח למעשה, שזו תופעה מאוד חשובה ומעניינת. צריך להיזהר בשימוש ברדיו אמבוליזציה, במצב שיש יותר מדי פיזור של חומר רדיו-אקטיבי לריאות, מה שיכול לגרום לנומוניטיס, דלקת כרונית בגלל פגיעה של קרינה, פיזור לקיבה או לתריסריון שלא ניתן לתיקון בזמן הצנתור הראשון, מהווה התוויית נגד הטיפול,
וכמובן אנשים עם רזרבה כבדית מוגבלת עלולים להידרדר לקשר כבדי, ומאנשים אלו אנחנו נזהרים מאוד ובדרך כלל לא מציעים את הטיפול. אנחנו רואים סוג של תסמונת לאחר רדיואמבוליזציה שהוא מאוד דומה, אבל פחות חמור בהיקף שלו מאשר זה לאחר טייס. השיעור נמוך יחסית של כיבים פפטיים או דלקת בכיס המרה, וקשר כבדי גם כן מאוד נדיר באופן יחסית. אנחנו משתדלים לזהות את המטופל שהוא בסיכון גבוה לפני שאנחנו מבצעים את הטיפול, על מנת לא להפיל אותו בפח ולא ליפול בפח בעצמנו כמובן. הטיפול הזה מהווה מספר יתרונות חשובים. אחד, אפשר לטפל בכל הכבד בטיפול אחד לעומת הטייס. פקקת של וריד השער אינה מהווה התוויית נגד, ולכן אפשר לטפל באנשים עם פקקת משמעותית. התופעות לוואי הן פחות קשות, כמו שאמרתי קודם. אנחנו יכולים כביכול להצמיח כבד חדש, מה שמאפשר אופציות של התערבויות כירורגיות, קורטיביות, לאחר רדיואמבוליזציה. ויש מספר מאמרים עכשיו שיוצאים ממרכזים גדולים בצפון אמריקה, שמתיימרים להגיד שהטיפול הזה הוא דומה מאוד לכירורגיה ותוצאות שלו בגידולים שהם פחות מפושטים בכבד. אז לכן אני שואל את השאלה, למה לא להציע את זה לכולם? יש מספר סיבות. אחד, יש מגבלות של סל הבריאות, שאומנם ב-2013 הטיפול הזה כן מוכר, אבל רק בהתוויות די מוגבלות. הטיפול הזה הוא יקר באופן יחסית משמעותית לטייס למשל וטיפולים אחרים. הוא נחשב אומנם טיפול חד פעמי, אבל יש לנו וגם מרכזים אחרים לא מעט ניסיון עם טיפולים חוזרים מסוג זה, גם בחולי שחמת, והוא נחשב יותר מורכב בטייס בגלל הסיפור הזה של שני צינטורים, צורך בשני צינטורים. רק לסיום אני אשאל, ננסה לענות על שתי שאלות. אחד, איזה טיפול הוא מתאים לאיזה מטופל, ואיך אנחנו מסווגים ומחליטים. לפי השילוב של מספר נתונים, אחד מהם זה כן לא נוכחות של יתר לחץ דם פורטלי, מה שנקרא ה-child pew, הסיווג שפי child pew, מנסה לבוא ולהסביר לנו כרופאים מה הרזרבה הכבדית של המטופל וכמה הוא הכבד עלול לסבול מטיפול ממוקד, בעצם אם זה מסכן את המטופל באופן משמעותי או לא, וכמובן מאפייני גידול שאנחנו מנסים לאפיין אותו ב-CT ו-MRI, כמו שאנחנו רואים פה למשל גידול גדול בעונה ימנית עם רכיבים שהם נמקיים, עם מעורבות של הווריד הפורטלי הימנית, פה ב-MRI גידול יותר קטן, שעובר הדרה, נמצא בעונה ימנית, ולכן האינפורמציה ביחד, אנחנו יכולים להציע טיפול כזה או אחר לכל מטופל ספציפי. איך בדיוק אנחנו עושים את זה? זה מה שנקרא דיון רב תחומי. אנחנו נפגשים כל שבוע, כל התחומים שרשומים פה בשיקופית, אנחנו רדיולוגיה פולשנית, הפתולוגיה, כירורגיה, רדיולוגיה אבחונית, אונקולוגיה ורדיותרפיה, כאשר מרכז התמונה זה המטופל, אותו מטופל נמצא אצלנו מהרגע שהוא מגיע להדסה ועד שאנחנו משלימים לו את הטיפול, גם אם זה לוקח שנים, עולה לדיון חוזר, וכדי לשנות גישה, להוסיף או בהתאם למצב של המטופל. והשיקופית האחרונה, אם אנחנו מסתכלים על סרטן כבד ראשוני, כמחלה ברמבית אנשים מתפתח כתוצאה משחמת של הכבד, באיזשהו שלב, בזמן האבחון, אנחנו מנסים להתאים באופן מותאם אישי, טיפול פולשני ואו טיפול תרופתי, כמו ששמענו, התרופות החדשות מאוד מבטיחות לעתיד, ובסופו של דבר, בחלק מהמטופלים השתלת כבד. מה שחשוב פה להבין, שציר הזמן הזה לאורך החץ הולך ומתארך עם השנים, שזה מבשר טובות לכולם. אז אני מודה לכם מאוד על ההקשבה, אם יש שאלות, נשמח לנסות לענות. תודה רבה לכם. תודה רבה, פרופסור בלום. אני רוצה לציין שפה, כמו שאתה הסברת, יש מה שנקרא מולטי-דיסציפלינרי טים, צוות של אנשים שמטפלים פה בארץ, במרכזים רפואיים אנשים, ואני יודע שבאירופה עוד רוצים להקים את זה.
צוותים מולטי-דיסציפלינריים, לא בכל מקום יש את הידע ואת ההתקדמות שישנו פה בארץ. אנחנו, עוד פעם, יש הרבה שאלות בצ'אט, אני מציע למרצים שיתחילו להסתכל עליהם, כי יהיה לנו חצי שעה פחות או יותר לנסות לענות כמה שאפשר. עכשיו אני רוצה לתת את הבמה לסינדי ויינבוים מהעמותה שלנו, שהיא מומחית בליווי של חולי סרטן, והיא תדבר על התמודדות חולי סרטן הכבד במשפחתו. שלום לכולם, אני היום בערב נמצאת איתכם מטעם עמותת חץ, אני רוצה לתת לכם את התקווה ואת התמיכה שאנחנו בדרך כלל נותנים לכולם. בואו נתחיל עם זה שקודם כל, אתם לא לבד, אתם כאן איתנו, יש לנו קבוצת תמיכה גם לחולים וגם למשפחות של החולים. לפעמים אפילו אלו שהוא הקרגבר שהם המשפחות של החולים זקוקים לנו יותר ממה שהחולים עצמם. הניסיון אישי שכולם שנמצאים בקבוצות, שנותנים את הניסיון שלהם כדי לתת לכם פידבק מה קורה ואיך הולך, לפעמים זה נותן לכם את ההתמודדות בצורה יותר קלה. הקבוצה שיש לנו בפייסבוק זה קבוצה שנקראת המתמודדים כבדים. אנחנו חשבנו השם שלא מראה מה, אנחנו מה זה בדיוק, אבל משהו שבאמת יכול לעזור לכם, שיש לכם איפה לכתוב על מה שקורה לכם, וזה עוזר, הניסיון אישי, זה אני יכולה להגיד לכם שבאמת מעט עוזר. אנחנו מאוד מקווים שגם קבוצות התמיכה שלנו, אחרי שהקורונה ייגמר לגמרי, נוכל לחזור לפייס טו פייס, שאנחנו נוכל לעשות מפגשים, שאנשים יוכלו לפגוש אחד את השני, ולראות שאתם לא לבד גם. העזרה שאנחנו נותנים זה עזרה בקבלת זכויות שלכם גם כן. אנחנו עוזרים לאנשים שיש להם בעיות בביטוח לאומי, בקופת חולים, בביטוח הפרטי. אנחנו גם עוזרים לאנשים שהם בדרך להשתלה, לפעמים זה הסוף ואתם יודעים את זה, שאנחנו צריכים לבוא השתלה בארץ או בחול, ואנחנו תומכים בזה ומסבירים לכם ואיך נותנים לכם את האפשרויות שאתם יכולים, ואנחנו שם לצדכם תמיד, אתם לא לבד. זאת הדבר הכי, זה הדבר הכי חשוב, וזה מה שיש לי להגיד באמת, אני לא רוצה להמיס עליכם יותר ממה שהמסנו עד היום, ועם ההרצאות שהיו מדהימות, אני חושבת שההסברים שקיבלנו ממש עוזרים, אבל גם התמיכה, העזרה, שכל אחד יכול לתת אחד לשני, זה דבר גדול. אז זה מה שיש, ואני מקווה שיהיה רק טוב, שתדעו שהיום יש הרבה יותר דברים שיכולים לעזור לכם, מה שבעבר, בתרופות, בטיפולים וכל הדברים האלו, זה לא היה פעם. היום יש הרבה תקווה. ובין התקווה והתמיכה שלנו, אני יודעת שכל אחד יגיע למצב טוב. אז אנחנו פה, יש לכם פה את האימייל שלנו, של העמותה, יש את הטלפון שלי אישית, וגם אתם יכולים למצוא אותנו בפייסבוק, וגם אתם יכולים לראות גם את האתר שלנו, של עמותת חץ, וכל עזרה שאתם צריכים, אנחנו כאן עבורכם תמיד, 24/7. תודה רבה, ושיהיה המשך של ידע ובריאות טובה לכולם. תודה סינדי, רק תוספת קטן, למה שאמרת, קבוצת פייסבוק שלנו היא קבוצה סגורה. כן. אנחנו נותנים לכם אישור אחד אחד להיכנס ושומרת על הפרטיות שלכם. עכשיו אני רוצה לתת לבמה לרופאים שאנא תסתכלו בצ'אט ובואו ננסה בחצי שעה שנשאר לנו לענות כמה שיותר שאלות. בבקשה. אולי ברשותכם אני אתחיל כי אני צריך לפרוש מוקדם להפסקה לארוחה מפסקת מה שנקרא. עלו מספר שאלות בתחום, יש שאלות שהן אישיות לגבי ממצאים אצל מטופל כזה או אחר, כמובן אני מציע שנפתור את זה במרפאה, אנחנו נתייחס לשאלות שהן יותר כלליות, אז עלתה שאלה לגבי כבד שומני, האם הוא יכול לגרום לסרטן ללא שחמת, והתשובה היא כן בהחלט. גם כבד שומני וגם הפטייטיס בי, ובניגוד לשאר הסיבות של שחמת כבד ומחלות כבד,
שתי הסיבות האלו יכולות לגרום לסרטן כבד, בעיקר עם גיל מצטבר ואולי גנטיקה לא נכונה, להופעה של סרטן הכבד ללא שחמת. היו שאלות של דאגה לגבי כבד שומני בחומרה כזו או אחרת, אנזימים כאלה ואחרים, וכיצד להתייחס, ובצדק רב. אז כעיקרון אנחנו ממליצים על מעקב של תפקודי כבד, ספירה, אולטרסאונד, פעם בחצי שנה, שנה, גם לאלה שיש להם כבד שומני. חומרת כבד שומני היא בעיקר מוכתבת לפי הצלקת, ואפשר לבדוק את הצלקת בצורות שונות. לדוגמה, ניתן לבדוק את הצלקת עם נוסחה מאוד פשוטה שנמצאת בגוגל, שנקראת FIB4, FIB4, להזין שם ערכי אנזימי כבד, ALT, AST, תסיות דם וגיל, ולקבל מספר מהי הצלקת ולבדיקות או בדיקה יותר מתוחכמת. יש לנו במכון הכבד מכשיר כמו אולטרסאונד שנקרא פייברוסקן, שיכול לתת מענה ללא ביופסיה מה אחוז השומן, מהו המדרג של הצלקת, ובהתאם נכתיב את המעקב. כמובן טלפונים של יחידת הכבד, 677-337, אפשר גם לקבוע למרפאות, וניתן לתת מענה כזה או אחר בהתאם. עלו עוד שאלות לגבי שחמת ואיך מטפלים בשחמת, אז כמובן הטיפול בשחמת משולב, קודם כל הטיפול בגורם של השחמת, אם זה נגיף, אם זה אלכוהול להפסיק, אם זה מחלה כמו כבד שומני לתקן משקל. יש היום תרופות בערוץ הפיתוח לטיפול בכבד שומני, אבל עדיין אין לנו תרופה, רשומת סל, רשומת FDA לטיפול בכבד שומני, אבל המידע הקיים בערוצי הפיתוח די מבטיח לעתיד. היו עוד שאלות פה ושם קטנות לגבי הכבד שומני, אבל זה חוזר על עצמו, והוא דורש הערכה פרטנית לכל מטופל בנפרד. הייתה שאלה לגבי חזרת הגידול אחרי השתלת כבד, אכן זה סביר, זה יכול לקרות, לכן אנחנו בוחרים את המטופלים המועמדים להשתלה בגלל סרטן הכבד, שהם עם סיכוי קטן או סיכון קטן לחזרה, ולזה אנחנו קוראים קריטריונים על שם מלנו, מלן קריטריה, שזה גידול אחד, מקסימום קוטר 5 סנטימטר, וללא פלישה לכלי דם, וללא עלייה מוגזמת של אלפא פטופרוטאין. אם זה יותר מאשר גידול אחד, אז עד 3 גידולים, שהקוטר המקסימלי הוא 3 סנטימטר. שאנחנו בעצם משתילים את המטופלים במסגרת הזאת, אז סכנת החזרה של גידול אחרי ההשתלה היא באמת קטנה. כמובן יש את המושג של דאונסטייג'ינג, כלומר אלו שהיה להם סרטן יותר גדול מההגדרה של מילן קריטריה, וטיפלנו בהם בטיפולים ששמענו יפה מאוד, הן על ידי פרופסור בלום והן על ידי פרופסור הוברט איילה, והקטנת הגידול אל ממדים שהם בתוך מלנו, האם ניתן להשתיל? התשובה היא כן, ניתן להשתיל, יש הרבה ארצות שמשתילים במסגרת דאונסטייג'ינג, אצלנו בארץ עדיין אי אפשר לעשות ליסטינג של דאונסטייג'ינג, בגלל מצוקת העברים, אבל כנראה זה כן עובד, כמובן עדיין כרוך בסיכון יותר מוגבר של חזרה, אבל בהחלט זה מאפשר ליותר אנשים להיות מושתלים ולקבל טיפול מרפא. מעביר את השרביט. תודה פרופסור ספדי, תודה על הנוכחות ועל השקעה של מסכה. ממש תודה רבה בשם החולים. אני נוטש. בבקשה. להתראות. הבמה שלכם, פרופסור בלום ואוברט. אוקיי. אני רואה פה שיש שאלה אחת מיעקב לגבי אבנים בכיס מרה. לעניות דעתי, כל עוד שאתה לא סובל מזה, אני לא חושב שיש אינדיקציה לניתוח, אבל זה כן משהו שצריך לקחת בחשבון, אם אי פעם יש תלונות שיכולות להיות קשורות לאבנים.
ציפי שאלה לגבי ממצא בסגמנט 5 של הכבד ללא ממצא מוגדר וסיטי. אני מציע במצב הזה, קודם כל, לדעת אם יש גורמי סיכון לסרטן כבד, דבר ראשון, דבר שני, לשלב את זה עם הדמיה נוספת ובדיקות דם. הרבה פעמים יש כל מיני ממצאים בסיטי שאין להם שום משמעות קלינית, אבל לפעמים צריך לעשות יותר מבדיקה אחת על מנת לברר את זה עד הסוף. לגבי שאלות על אני חושב, אני מקווה שכבר עניתי על השאלה לגבי האם סירטקס או סירט יכול לתת מענה לגידולים רב מוקדיים בכבד, והתשובה היא כן. אני גם חושב שבנסיבות מסוימות גם טייס יכול לתת מענה, אבל אנחנו מנסים לבחון את המטופל הספציפי במסגרת שהסברתי קודם במצגת, ולהחליט מה הכי מתאים לכל אחד. מישהי שאלה מה המשמעות של ראשי תיבות טייס, כתבתי את זה בשקף, אבל עברתי על זה מהר, זה ראשי תיבות באנגלית של Trans-Arterial Chemoembolization, TACE. מה עוד היה פה? סליחה, שנייה אחת. אני חושב שזה כל השאלות שמכוונות למצגת שלי. אם יש עוד נשמח, אם תכתבו, ותודה לכם על ההקשבה, תודה לכל המארגנים, ואיילה, בבקשה. כן, אני עונה. אז יש כאן שאלה אם עלולה להיות הישנות אחרי השתלת כבד. לצערי כן, זאת אומרת, גידול עלול לחזור, גם אחרי השתלה, לצערי, כך שגם מושתלים צריכים להיות במעקב. אגב, מושתלי כבד ואימונותרפיה זה קצת בעיה, כי הסטרואידים והטיפולים האימונולוגיים לא הולכים כל כך ביחד. הייתה כאן שאלה על טיפול באטזוליזומאב והאווסטין למטופל עם דליות. האווסטין הוא הבעיה, לא האטזוליזומאב, ומה שאנחנו עושים היום, כמו שעשו במחקר, אנחנו מבצעים למי שיש דליות אנדוסקופיה, עם קשירת דליות לפני התחלת הטיפול, כדי לא להסתכן חלילה בדימום, כי האווסטין מגדיל סיכון לדימום כאמור. מה הסף של הבילירובין שמעליו אי אפשר לקבל לטזוליזומאב והאווסטין? לגבי האווסטין אין בעיה, זה נוגדן מונוקלונלי כנגד ה-VGF, הוא לא מתעניין ברמת הבילירובין. בכלל, אנחנו אונקולוגים, פרופסור בלום יודע את זה היטב, אנחנו אוהבים רמות בילירובין תקינות או קרובות לתקין לפני הטיפולים שאנחנו נותנים, היות ותרופות נכנסות לגוף על ידינו וצריכות לצאת או על ידי הכליות או על ידי הכבד, ואלו שצריכות לצאת על ידי הכבד והכבד לא עובד כמו שצריך, נתקעות בגוף וזה לא טוב. לא הייתי רוצה ליצור סף לאטזוליזומאב, אני לא חושבת, אבל רמות בילירובין מאוד גבוהות הן בעייתיות בהקשר של אטזוליזומאב. אם במידה מתונה מעל הנורמה, אני אתן טיפול. יש כאן שאלה איזה מידע יש לנו על טירוגולומאב, שהוא למעשה עוד מניפולציה אימונולוגית שהוספנו לאטזוליזומאב ולאווסטין. זה מתבצע במסגרת של מחקר, זו לא תרופה שאפשר להשיג. מחקר של פאזה אחת, הוא מגייס מטופלים כרגע. פרופסור ספדי הראה מטופל אחד עם תגובה מאוד דרמטית ויפה. המחקר פתוח ואפשר לפנות אלינו. היות וזה מחקר פאזה אחת, הוא נסגר לעתים ונפתח לעתים, כדי לראות שאין רעילות במדרגת המנה שאנחנו נמצאים בה. אולי זה הזמן להגיד שיש לנו מחקר שנותן אימונותרפיה בקו הטיפול השני, אני מדגישה, השני, אחרי החמרה על אימונותרפיה בקו הטיפול הראשון, הוא פתוח והוא מגייס כרקע והם מוזמנים לפנות אלינו. אני כבר הזכרתי שני מחקרים אחרים, אימונותרפיה עם טייס, בקריטריונים מסוימים, ואימונותרפיה אחרי קריטה של גידול מהכבד, ואחרי אבלציה מוצלחת של גידול בכבד, גם אלו מגייסים כרגע. היו עוד שאלות שקשורות אליי, אני חושבת שאולי בתחתית. כאן יש כאן שאלה על גנטיקה. בדרך כלל סרטן הכבד קשור לשחמת ופחות לגנטיקה, נדיר שהוא קשור, כאן השואלת שאלה מה הקשר לסרטן לבלב, גנטיקה וסרטן לבלב, אני אגיד שיש שני סינדרומים גנטיים שכיחים שמגדילים סיכון לסרטן לבלב, זה ה-BRCA, הברקה, וגברים נשאים עם מוטציה ב-BRCL2, רצוי שיהיו במעקב שכולל גם את הלבלב,
גם סינדרום לינץ' מעלה במידה מסוימת את סרטן הלבלב. אנשים עם סינדרומים גנטיים נמצאים במעקבים במרפאות ייעודיות שמספקות להם בדיקות וקצבים של מעקבים שלא נהוג באוכלוסייה הרגילה, וכדאי שיפנו למרפאות הייעודיות האלה, בדרך כלל בגסטרואנטרולוגיה. נשאלתי פה האם יש טיפול קו שני לאחר כישלון של קו ראשון, ואם זה בסל הבריאות. הטיפול קו שני לצערי לא בסל הבריאות. האם יש טיפול קו שני? שאלה מעולה אחרי הטזוליזומה והבסטין, עוד לא הספקנו. המחקר רק הוא פורסם, החולים מקבלים, מגיבים יפה, עוד לא הגענו לקו השני. אני מניחה שאני אתן מולקולה קטנה אם המטופל שלי לא קיבל, כמו נקסבר או לנבטיני בקו השני. אנסה להכניס למחקר, אם הייתה תגובה טובה לאימונותרפיה בקו הראשון, אנסה להכניס בקו השני למחקר שמשלב מולקולה קטנה יחד עם אימונותרפיה. אנחנו יודעים שהמולקולות הקטנות מעקבות VEGF, ולכן גם הן משפעלות את המערכת האימונולוגית. שלמה שואל אותי כאן, האם ניסו לתת אימונותרפיה לבד? כן, בהחלט כן. יש מחקרים של קיטרודה לבד, מחקרים של אופדיבו לבד. הראו סיגנל יפה של יעילות, עד כדי כך שטיפלתי במטופלים שלי ושניים לדעתי הבריאו, לא היה מספיק בשביל להגיע למשמעותית סטטיסטית. אני רוצה להגיד שאם יהיה לי מטופל שמשום מה לא יוכל לקבל אבסטין, אני אתן לו הטזוליזומאב לבד, לדעתי לגיטימי לחלוטין. יש משהו שלא שאלתי, מה הסימנים המעידים על אפשרות של סרטן כבד? אז בדיקות סקר אנחנו לא אמורים להרגיש, אבל במידה ולא עשינו בדיקות סקר, אז הסימפטומים יכולים להיות כאבים בבטן ימנית עליונה, ירידה בתיאבון, ירידה במשקל, הפרעה בתפקודי כבד היא השכיחה ביותר, ואת זה אנחנו יודעים אחרי שאנחנו עושים בדיקות דם שכוללות תפקודי כבד. כן, סינדי. אני רוצה לשאול שאלה, אני אחראית במותג גם על המחלות האוטואימוניות, על PSC, PBC וכל אלו. אם למישהו היה לו סרטן כבד, כי היה לו שחמת הרבה שנים תוצאה מ-PSC או PBC, והושתל, אם זה אותו סיכוי לקבל בחזרה את הסרטן כבד בכבד בשתל, או שזה שונה, שזה HCC, primary HCC. אוקיי, פרופסור ספדי המומחה לא פה. פרופסור בלום, אתה יודע? אני לא יודע להגיד לגבי שינות של גידול, אני יכול להגיד לכם שהחזרה של PSC היא תופעה מאוד לא נדירה אחרי השתלה בעקבות PSC. אני מוכרח להגיד שמרבית המטופלים שאני נתקלתי בהם, הבעיה העיקרית שלהם זה חזרה של ה-PSC והתמודדות עם מצב של אנשים שהם עם הפרעה קשה בתפקודי כבד, עם צהבת, עם זיהומים חוזרים, אבל אין להם למעשה מספיק ניקוד להיות מועמדים להשתלה חוזרת. אז זה בעיה, אבל מנסים להתמודד עם זה, ויש אנשים שגם כן עוברים השתלה חוזרת בעקבות המחלה הזאת. יש לי באמת, שראיתי אתמול מטופל במרפאה, שהוא כרגע לצערי רב מועמד להשתלה שלישית, עם חזרה של PSC, בלי גידול. זה אנחנו יודעים, אני מדברת על עניין של הסרטן הכבד, כי זה דבר די מפחיד למישהו שעבר השתלה בגלל PSC וסרטן כבד, אחרי טייס ואבלציה וכל זה, וזאת הייתה השאלה שלי יותר מאשר PSC. זה אנחנו יודעים ש-30% מהחולים מקבלים חזרת ה-PSC, זה לא על זה מדובר. לצערי יש חזרות של סרטן הכבד, ואני מודעת להן מפני שהיום בעידן האימונותרפיה, המטופלים האלה מציבים לנו בעיה מאוד גדולה, כי הם מקבלים תרופות נוגדות דחייה, והאימונותרפיה, לא הדגשתי את זה, מעלה ומשפעלת את כל המערכת החיסונית. בין היתר, אחת מתופעות הלוואי, זה גם עלולה להופיע דחייה של השתל, וזה סיכון מחושב שאנחנו עושים עם המטופל הנקודתי, אחרי דיון רב תחומי, אם כן או לא ללכת על אימונותרפיה. לא פשוט ההחלטה בסיטואציה הזאת. אבל גם מושתלים צריכים להמשיך במעקב, כי עלולה להיות להם חזרה של מחלה, כן. צערי, כן. זה בדיוק מפרוטיטית. מה המעקב שאתם מציעים למישהו שעבר השתלה בגלל ה-PSC וה-HCC? שונה ממישהו אחר או שרגיל?
פשוט עופפי תפוחים ודברים כאלו? לא, לא, הם עושים הדמיה, הדמיות שונות, לפי הקצבים. הקצבים בהתחלה צפופים יותר, פעם שלושה, חודשיים שלושה, אחר כך אנחנו מגדילים את המרווח, הם כוללים הדמיה, לפעמים יותר מורכבת, בסגנון של CT או MRI, ולפעמים יותר פשוטה, כמו אולטרסאונד כבד, שמדגימה את הכבד מצוין, אגב. ואלפא פטו, אלא מעקבים, כמו כל מטופל, מבחינתי אין הבדל. תודה רבה. אוקיי, אני מניח שיהיו עוד שאלות, אז שאלות אתם, אני מציע לכולם לחזור לרופאים שלכם לשאלות, בכל זאת, יש את האימייל שלנו, שאנחנו מקושרים עם כל הרופאים, אבל כדאי ללכת למרפאה. היום אין כבר כל כך פחד לקורונה, כמו שהיה לפני כמה חודשים, אנחנו מתחילים להירגע במניעה של קורונה, אבל באמת, לא להפסיק לעשות מעקב, לא להפסיק לנסות גם לעשות גילוי מוקדם, וראינו באמת את האפשרויות, כל כך הרבה אפשרויות שיש לטיפול בכל השלבים של סרטן כבד, אז אני רוצה להגיד לכולם, קודם כל למרצים תודה רבה, פרופסור אובר שיזמה את כל העניין, ופרופסור בלום שנותנים לנו תקווה, שזה מה שאנחנו צריכים, ונותנים לנו טיפולים וטכנולוגיות חדשניות, שבאמת נותנים לנו ערכת חיים סופר מכובדת, כמו שיש היום, לעומת מה שהיה לפני שנה. תהיו קשורים לעמותה, עמותה, אנשים בקשר איתנו, בקבוצות תמיכה שלנו, זה חלק גדול מההבראה, ובאמת אל תרגישו לבד, תהיו בקשר, ואני מודה לכולם על הנוכחות, יש, היה באמת נוכחות של הרבה הרבה אנשים, הרבה יותר ממה שציפינו, אני רואה שיש הרבה צורך ללמוד ולקבל, כמו שאני אמרתי, תקווה. אז תודה לכולם, תהיו בקשר, וערב טוב לכולם. ביי ביי. באמת תודה. תודה רבה, ביי ביי.